תודה ששבתם אלינו, פרק שני של תודולי, אני יחד פה עם רותם, ואנחנו ממשיכות את הרצף מהפרק הקודם. אנחנו כאן כדי לעשות לנו סדר, לעשות לכן האימהות סדר, לכל מי שמאזין, לדבר על האימהות שלנו, לדבר על הילדים, לדבר קצת על השילוב של כל הטירוף הזה ביחד. והיום אני רוצה שנדבר על ערך שאנחנו מאוד מאמינות בו, שבין הערכים הגדולים שמשם שהוביל להקמתו בכלל של תודולי ולכל השילוב הזה, וזה העצמאות. העצמאות לא שלנו רק העצמאיות, שזה פרק עונה בפני עצמה, על להיות אימא ולהיות עצמאית ולעשות את הכל ביחד. לדבר רגע על העצמות של הילדים שלנו, על כמה זה חשוב, על כמה מדברים על זה, לא נראה לי שנחדש לאף אחד את החשיבות של להעביר את איזה קשה זה לשחרר, אבל. כן, זה בדיוק זה, לשחרר. קשה, אבל וואלה, משתלם. משתלם ועוד אצלנו מדען יחסית קטנים, אז אנחנו נחווה את זה בהמשך. נכון, חד משמעית, אבל אני אומרת שעצמאות זה משהו שהוא מתחיל ממש מגיל קטן. ברגע ככה אני מאמינה לפחות, כן? אני לא איזה דוקטור או איזה מומחית למשהו כזה, אבל אני אומרת, בסוף כשילד, כל הזמן אתה אומר לו לא, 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 ולא מפתח אותו, ולא גורם לו לעשות דברים, אז... להאמין שהוא יכול. זה בכלל, להאמין בילד זה בכלל נושא בפני עצמו, כן? נכון, אבל להאמין בו ברגע זה הכל ביחד, כי ברגע שאת משחררת, וברגע שאת נותנת לו לעשות דברים בעצמו, האמונה שלו נבנה תוך כדי. אני חושבת שזה לטווח הרחוק, זה מה זה פוגע בילד. כשהוא כבר הופך להיות בן אדם, הוא לא מרגיש רגע, שלא נותנים לו להיות עצמאי. שלא נותנים, בוודאי, זה כאילו, אין לו תחושת מסוגלות. עכשיו, זה קשה, וזה מתחיל, כמו שאמרנו, מגיל קטן, שזה בדברים הקטנים, זה להתלבש, לצחצח שיניים, אז נכון, כמה בגדים החלפתי לילדים שהם נרטבו, או כל הזה משחת שיניים, או... יש בזה משהו שכאילו לפעמים בבוקר את בג'לנה שלה להתארגן, וכאילו מה קשור עכשיו, ותן לי שנייה אני עושה לך, אבל בסוף, הנה, היום הילדים שלי מתארגנים לבד. נכון. כבר לא מהשנה, הם עכשיו בכיתה א' משנה שעברה, לבד, אני רק צריכה להעיר אותם. אני אשאל משהו אחר, שאני אפילו לא יודעת איך, לא יודעת אם דיברנו על זה פעם. את מבחינתי בין האנשים הכי עצמאיות שיש, זאת אומרת, עזבי את העסק ודברים והכל וההתנהלות שלך. אני תוהה, כי דיברנו בפרק הקודם ואמרת משהו על הילדות, ואיך מן הסתם כל אחד גדל אחרת, ואיך ההורים שלנו, ואנחנו, כל אחד זה, אנחנו בשדרוג פה, בדור אחרי דור, אבל אותך גידלו כילדה עצמאית? מאוד. מאוד. בכורה, יש לציין מתוך 3 בנות. כן, טוב, גם את בכורה, נכון. מתוך 2, אבל אני חושבת שזו המתנה הכי טובה שההורים שלי יכולו לתת לי. באמת, אף אחד לא נכנס לי לקישקה ולא התערב לי יותר מדי, ונתנו לי לעשות מה שאני רוצה, ולעבוד איפה שאני רוצה, וזה לא שלא היה אכפת, זה ממקום שסמכו עליי. את זוכרת? תראי, ההורים שלי היה עסק, גם כעצמאות, גם זה כנראה גן דפוק שעובר, של פרחים. ואני ממש זוכרת שאז אמא שלי, שהיינו קטנות, ממש היה לה חשוב באחת לעזוב הכל, ולבוא להיות איתנו בצהריים, ולכן לנו ארוחת צהריים, חמה והכל, אבל כשטיפה גדלנו, אני ואחותי היינו חוזרות לבד הביתה, היינו יושבות ורואות המורדים ואלמה פירטה עם קערה של פסטה ושניצל תירס, וכאילו היינו לבד, וגדלנו מצוין. זאת אומרת, אני ואחותי עשינו כל מה שרצינו. אחותי טסה לארגנטינה בכיתה י"א או בכיתה י"ב, לבד. כאילו, תמיד סמכו עלינו, וזה דבר מדהים. מעניין, אבל אם את זוכרת באיזה, כאילו, אני מדברת נגיד על הפעולות, מחזירה אותך לגיל 5, 4, בואי, כאילו, לגיל ממש צעיר. לא עכשיו גיל שאפשר לעזור להורים ולחמם פסטה והכל בבית. בגילים ממש קטנים. לא יודעת, הזיכרון שלך יותר טוב משלי, כי אם נגיד אני מפנה את השאלה לעצמי, אני לא זוכרת. זוכרת שהייתה לי אחלה ילדות. גיל 5 זה קטן, אני לא באמת זוכרת להגיד לך, אבל אני תמיד זוכרת, שתמיד כל מה שרציתי, למעט שהייתי נערה וראיתי רוצה ללכת לספורטק כזה של הנוער, ואבא שלי לא הסכים, כי במקום שהוא שמר עליי, אבל כאילו מה שנגיד היה קו אדום, אז ידעתי, ואפילו לא ביקשתי. לא, זה ברור. אבל זה ממקום של לשמור עליי, אבל ככה זה כאילו הכי תנסי לבד, הכי, לא יודעת, כאילו, סמכו עליי, עלינו, גם על החיות שלי. מה את היום כאימא מאפשרת לילדים שלך שלא חשבת שתאפשרי להם? וואי, שאלה טובה. שאלה טובה. אני עדיין חושבת שיש הרבה דברים שאני דווקא לא מאפשרת להם, אבל נטו כי הם קטנים. לא. פשוט
פשוט בגלל הגיל, שהם עוד קטנים מדי. לא, ברור, אבל אנחנו... הם מאוד תלויים בי עדיין, כן? כאילו הם משמעית. קטנים, אז הרבה דברים אני לא מרשה, לפעמים יש להם בקשות מוגזמות, 10 בלילה הם רוצים עכשיו ללכת לחברים, זה כאילו לא קשור. לא, נכון, אני מדברת דווקא אבל על פעולות יותר עצמאיות, דברים דווקא זה הדברים הקטנים, זה בדיוק זה, הם זה לא עושים בדברים הכל הגדולים. אצלי בבית. דווקא אני ממש דוגלת גם בשיטה הזאת של העצמאות. ברמה שהשבוע רפאל בא ואמר לי, אמא, נו, מתי מנקים את הבית? כאילו, יפה. יאללה. פשוט כבר הגיע לרדות בך, מצוין. כבר אני אומרת, כאילו, לא נעים. לא נעים, הבית לא מתמזע. תנקי נשמה, תתחילי לנקות. ניסיתי להפעיל אותו לבד, אבל זה לא פחות זרם, אבא לא הסכים, אבל... בהמשך, לאט לאט. זה המטרה, שזה יגיע לשם, שאת תקום בבוקר, אוי, הבית נקי, איזה יופי. אבל את מבינה, זה פשוט מגיל מאוד צעיר, שאפשרנו, שלימדנו, שהם היו חלק, שהם רצו לנקות, כן, הייתי מנקה אחריהם מבלי שהם ידעו, לא מקטע רע, כי פשוט הניקיון לא היה נקי באמת, אבל זה היה לתת להם, זה היה להתנסות, זה כאילו, קחו שפריצר, משפריצה להם על החלון, והם נהנים. בואי, זה גם מעביר את הזמן, זה אחת התעסוקה. נכון. מרוויחה 2 ב-1. ממש, אבל אני נגיד קניתי לילדים לא מזמן ערכה של למטבח. שיש סכינים וכאלה מיוחדים לגילאים שלהם, ממש בגילאי 2-3 כבר להשתמש. וואו. ואני יכולה להגיד לך שהמטבח אצלי, כאילו משנה איזה הופעה ואיזה שפית, אבל זה בדברים שממש קשה לי לשחרר, כאילו אני ממש עובדת על עצמי, לנשום עמוק וסתם, כאילו כשאת חושבת את זה, את אומרת, וואי, אז יהיה עוד קצת כלים, אז יתרטב מסביב וננקה יותר, או שהסלט לא יצא מדויק, יאללה, מי שישמע, כאילו הכל טוב. ולהם, אני יכולה להגיד לך שהמטבח זה בין המקומות שהכי מפתחים עצמאות בעולם. ועזבי את האוכל ששתינו כאילו אוהבות וחובבות פלוס פלוס, אבל זה גם מקום לילדים להתנסות בטעמים חדשים, אפרופו ילדים שקשה להם לאכול ולטעום ולהיפתח לטעמים אחרים, אבל לחתוך לבד לעצמכם, ומגיל 2 פלוס הם יכולים כבר לעשות את זה. זה כאילו נשמע מטורף, וגם לי לקח המון זמן לשחרר, אבל עם הכלים הנכונים, עם התיווך הנכון, אם את נמצאת לידו, ומאפשרת לו, מביאה לו את הקרש שלו, ומראה לו איך עושים את זה בזהירות, למה לא? לא, זה מדהים, גם יש שם כל כך הרבה משחקים, כמו מליסה אנדג וכאילו כאלה, שהם ממש מדמים. מה זה מליסה אנדג? אני אקח אותך לסיור בחנות צעצועים. אוקיי, אני אשמח. חברה מעולה, שיש להם, זה כאילו אמיתי. וזה ממש משחקים שהם... נגיד, סתם דוגמה, יש כזה קרש עם סכין, ואז יש לך בננה, שזה כאילו עם סקוץ' באמצע. אז, ולילדים שלי, היה מטבח כשהם היו קטנים. בדיוק מהמקום הזה, של מה שאת מספרת, זה כל כך חשוב. גם, אבל לא רק, ולי בעיקר. אבל אני אומרת, ממקום דווקא של, כמו שאת אומרת, שהתנסו במשימות שבבית, הילדים שלי ממש אוהבים להוריד כביסה, לעלות לה מייבש. זה כאילו בדברים הקטנים. מושלם. היום כבר אני יכולה להגיד לבנים שלי, תקשיבו, במיוחד עכשיו שאבא במילואים, אז אני אומרת להם, אני הולכת להרדים את איתי, תכינו לכם ארוחת ערב. הם יודעים לפתוח לבד, לא, הם מוציאים, הם אוהבים ג'חנון, או לא משנה מה. אז אני אומרת, לא צריך את הסקוטשים, צריך לקחת אותם לעולם האמיתי, וכבר מגיל צעיר. כן, אבל אם רוצים מגיל צעיר, אז כן אפשר את ה... לא, זה ברור. תקשיבי, הבן שלי, רפאל, כאילו, אימא'לה, שלא יהיה פה איזה משטרה שיבואו לקחת אותי, אבל רפאל הבאתי לו סכין, והוא חתך את עצמו. בסדר, קורה, אז כאילו, אולי עדיף להתחיל את יודעת, אבל... לא, זה ברור, גם אצלי הם נחתכו, ברוך השם, שמים פלסטרים ליד, זה לשים ליד, וגם לדעת שהם ידעו לקחת את זה. אצלי שם אחראית א' פלסטרים בבית, לחלק לכולם שהם נפצעים. בסדר, זה חלק מזה, זה בדיוק העניין, שאנחנו צריכות לשחרר ולהבין שאם עכשיו אני מאפשרת לילד שלי להיכנס למטבח, אז יהיה יותר כלים, ויהיה קצת יותר בלגן, וזה ייקח גם קצת יותר זמן, ושיכול להיות שמישהו טיפה ייחתך, ויכול להיות שהסלט לא יצא בצורה שלנו, וההגשה לא כמו שחלמנו, וזה בסדר, זה בדיוק העניין שלה לשחרר מהמקום שלנו, כי אם זה לא עצמאות, אז מה כן? אם אני אעמוד לו על הראש וגיד לו, לא, זה לא טוב, או אל תחתוך ככה, לא, תיזהר, אני לא עושה בזה שום דבר. זה מלא עבודה שלנו, זה עבודה קשה, בטח כל אחד במקום שלו, ואיפה שקשה לו לשחרר, או אם זה עכשיו לתת להם, כמו שאמרת, לקפל בגדים, וזה לא יהיה כנראה פלס ובארון ישר ומאמם ולפי צבעים, אבל אז מה? זה בדיוק המקום הזה, זה להבין, רגע, מה יותר חשוב לי? שהארון יהיה פלס, שהסלט יהיה חתוך מושלם, או שהילד שלי כרגע, עם הזמן, ירכוש יותר ויותר את התחושת מסוגלות הזו. אבל אני חושבת שאפשר גם להתחיל את זה במינונים. זאת אומרת, אם יש אמא שממש קשה לה, ברור. אמא לקפל את הכביסה, אז הוא יכול לעזור להוריד מהחבל את הכביסה ולשים בגיגית, או אצלי מאוד אוהבים להעביר מהמכונה למייבש. מושלם. יש כל כך הרבה משימות שהן סופר מפתחות אותם ונותנות להם להרגיש חלק, ומה יותר חשוב מזה שילד ירגיש שהוא חלק מהבית. נכון.
חלק מהיום-יום שלנו, ואחר כך גם, בדרך כלל מה בא אחרי זה שהם עושים איזה משהו, את גם נורא מרימה להם, וואו, כל הכבוד, איך חלית על המייבש. איך חזרת לבית, איך חזרת, לכולנו. בדיוק, איך ניקית. הנה, נגיד היום הם בנו סוכה, אם את עצמי עיניים והובילו אותי שאני בלי עיניים, וואו, איך קישטתם. עכשיו, זה אותם קישוטים שחוזרים כל שנה, אבל זה הרגשה, איך הם היו גאים עם עיניים נוצצות, שהם בנו את הסוכה עם אבא. נכון. וזה... שמעתי איזה משפט ממש יפה, שכשאת תוך כדי החינוך והכל, ובמשפטים שיוצאים לנו כזה בלי לשים לב אפילו, אז במקום להגיד לילד, בוא תנסה לבד, שהמטרה היא מן הסתם חיובית, אנחנו רוצים שתנסה לבד, זה להגיד לו, תעשה את זה בעצמך, לשנות את המילה לבד, שזו מילה עם קונוטציה שלילית, גם לנו כמבוגרים, אף אחד מאיתנו לא רוצה להיות לבד ולהרגיש לבד, אבל לעשות בעצמנו, זה כבר איזושהי תחושת מסוגלות אחרת. זה ממש להסתכל על הדברים אחרת, ולשים לב כמה כוח לנו כהורים יש במילים, כמה בשינוי של משפט, ואני עשיתי את זה עם כפיר שלי, שהוא בכלל עם הקשיים שלו, הוא עוד מעט בן 4 ועדיין מאוד מאוד קשה לו, ההתארגנות והכל, יש לו עניין קשבי גם מאוד שמאוד נוכח אצלנו בבית, אבל כשאת אומרת לו, וואו, עשית את זה בעצמך, רוצה שאני אעזור לך, אני אהיה לידך, תעשה את זה בעצמך, ולתווך לו את זה נכון, במקום להגיד לו, לך תעשה את זה לבד, זה נותן תחושה אחרת, אז שווה לנסות את זה. אני חושבת שבסוף הכל זה גם בטרמינולוגיה. זה... לפעמים אנחנו לא שמים לב, אבל אנחנו יכולים כל כך להעצים או להקטין את הדברים, במשפט. זה כאילו... אתה יכול לשנות את כל השיח בבית, וזה מעייף, זה קשה, זה לשקול כל מילה. אני לא מצליחה כל פעם, אני אשקר אם אני אגיד, אבל את יודעת, עצם זה שזה במודעות, ועצם זה שיש את הרצון הטוב, אני חושבת שאני מניבה היום פירות. הילדים שלי היום עושים הכל. אני יכולה להגיד לך שנגיד לשטוף כלים בכיור אני לא נותנת, אבל הם חד משמעית מכניסים ומוציאים מהמדיח. יש כל כך הרבה פעולות, כל כך הרבה. הם מתים על לפרק קניות. אז תמיד כשאנחנו עושים קניות, יש הרבה דברים שהם, נגיד מה שלא חלבי, אנחנו משאירים שהם יעשו. אבל הם גם, כמו שאת אומרת, דיברנו על זה, על הקטע של להראות להם, דוגמה אישית. אותך משהו להקשות, סתם כאילו באמת שזה אכפת לי וזה משנה. אבל למה לא את החלבי? כי לפעמים הם לא בבית. אם הם בבית, אז כן, אבל אני יכולה להגיד... לא, שאת שמה את זה ישר, הכוונה, לא כן, אם הם ליד הסכין אין בעיה. כן, כן, כן. לפעמים אני יכולה להשאיר להם, כי רפאל שמע שיש קניות, אז אם את תשאירי לי, אז הוא אוהב להרגיש חלק. אבל אני אומרת, לפעמים דווקא בפעולות שאנחנו לא מסכימים להם, שזה דברים, כמובן, לא דברים שהם קו אדום ושהם מסכנים, לשאול את עצמנו, למה? אני עושה את עצמי, את העצירה הזאת לפעמים, ואני אומרת, רגע, שנייה, אנחנו הרי אומרים לא על אוטומט, כאילו, אני בטוחה שאם אני אחשוב ואני אמצא איזה משהו, אני צריכה להתעמק בזה. לחשוב באמת, למה אמרתי לו עכשיו את הלא, או שנייה לפני זה, זה בכלל, זה כבר השלב המתקדם של ההורות, לרגע שלפני שאת אומרת את הלא, את חושבת עם עצמך בראש, ואת אומרת, למה בעצם אני רוצה להגיד לו לא? כאילו, מה יצא לי? נראה לי שזה גם נורא תלוי באיזה שלב ביום רגע זה תופס אותך, אם את במקום של חוסר יכולת, לא, אבל גם בסוף, את יודעת, לפעמים, אנחנו רוב הזמן איתם או נורא מוקדם בבוקר לפני שהם הולכים למסגרות, ואנחנו באטרף של התארגנות, או בסוף יום. עכשיו, יש שם איזה שביב של שעה וחצי אולי, ששם... שאנחנו שבויות. כן, אבל כשמתחיל שלב של... כאילו, יכול להיות שהמון פעמים אני אולי אומרת לא על דברים, כי כאילו, טוב, אתם כבר חייבים לעוף למיטה, אז כאילו, לא. לא בהכרח אולי זה ממקום של... אני מנסה לחשוב פשוט על היום, רוב הדברים שאנחנו עושות, כשאנחנו כאילו מתחרטות על זה, דברים שיכולנו כביכול בדיעבד לעשות אחרת, זה כי אנחנו רגע בשלב ביום שתפסתם אותנו, וואלה, לא בטוב, בחוסר סבלנות, בעייפות, בזמן, כמו שאת אומרת, בטיימינג שהוא לא, שאין לנו עכשיו את הזמן רגע להתעסק ולפתח את זה, הכל זה שלנו. הכל זה שלנו, וזה מדהים, כי בסוף זה שלנו, ואז מה קורה? אנחנו מתעצבנות, או אומרות את הלא, או מתבאסות, ואז הם מתעצבנים, ואז הם נכנסים לאיזשהו טנטרום, ואז אנחנו נכנסים לאיזה ויכוח, ואז אני מתעצבנת, כדור שלג מזעזע. ואז הם הולכים לישון, ואז כשהם חמודים הם מלאכים במיטה, אני בוכה עם עצמי בספה, ואני אומרת, איך עשיתי את זה לעצמי. וכל העניין הזה כאילו יכול להסתיים בתגובה שלנו, הראשונה. התגובה הראשונה, על לשחרר, על להבין רגע עם עצמנו, רגע, למה לא? די, אבל זה קשה, אחותי. אי אפשר כל הזמן להיות. נכון. בואי נודה על האמת. זה קשה, אבל בגלל זה אנחנו מדברות על זה עכשיו, שאולי זה יגיע גם לאוזן של עכשיו, של אימא אחת, שתגיד, וואלה, אולי פעם הבאה שנייה, אני אחשוב שנייה לפני זה. זה ממש לא קל. זה חייב, וזה חשוב, כל הזמן להיות במודעות, שום דבר מה שקורה כאן, בלהיות אימא, בלהיות הורה, זה לא קל, כי לא משנה איך תשיגי את זה, איך תסתכלי על זה. אבל אם לא נהיה במודעות על זה כל הזמן, אם לא נהיה במקום ורצון שנרצה לשפר ולהשתפר, ולראות איפה אפשר, ודברים כאלה קורים בשיח, ולהכין את עצמנו, אין מה לעשות. וזה קשה, אבל זה העבודה.
כן. זה המשרת חיינו, זה עבודה מטורפת, אבל באמת, אם לחזור רגע להתחלה, ובחזרה רגע לכל נושא העצמאות הזאת, להבין, כמו שאמרת, שקוצרים את הפירות, וזה וואו, זה משתלם. בטח. ואני לא חושבת שיש פה הורה שרוצה לגדל ילד שהוא פחות עצמאי, או שלא יעשה דברים בעצמו. אין דבר כזה, כאילו, אם כל אחד יסתכל על עצמו ויעצור שנייה ויגיד מה הסל הערכים שאני רוצה לתת לילד שלי, איזה ילד אני רוצה, איזה מבוגר אני רוצה שהוא יהיה, אנחנו רוצים לגדל ילדים עצמאיים, שמסוגלים לעשות לבד, שמרגישים מספיק בטוח בעצמם לעשות דברים, שלא צריכים אותנו כל שנייה, כאילו בואי, בלהביא דבר, תביא לי, תעשי לי, לא, כאילו, לכולם לבנים שלי נהיה עכשיו קטע. אמא, בואי שנייה. אבא, בוא שנייה. ואז את באה ומה? מה, רפאל שלי נהיה מה זה מפונק. אמא, את יכולה להביא לי את הברז, אם נגיד מתקלח, או אמא, את יכולה להביא לי את הגרביים מלמעלה? בסדר, הוא מתפנק, אני מרשה לו לפעמים. גם צריך, אני מבינה את הרגישות של התקופה. אבל מצחיק אותי, איך הם גדלו. את יודעת שיש הבדל בין להתפנק ללהיות מפונק? כן, בטח. זה הבדל גדול, זה לא אותו דבר. כשאת מדייקת את זה לעצמך, את אומרת, הוא מתפנק, זה רוצה קצת את אימא והכל, שזה מקסים ומאמן. זה חד משמעית משם, גם ממקום מאוד שאבא עכשיו לא בבית. אני מרגישה את הצורך הזה שהוא עלה, זה גם ממש נולד בתקופה הזאת. אבל ברור, על פינוק והכל, אנחנו נדבר באיזשהו, נקדיש לו פרק שלם, כן, כי זה נושא בפני עצמו. אבל המקום הזה באמת של העצמאות, זה לתת לילדים את המתנה הכי גדולה בעולם. יש לנו עוד זמן, אני אפילו לא מסתכלת על זה. לא, די, נגמר. די? הכל עובר מהר מדי, אבל הזמן רץ מהר. את יכולה, אם הוא קצר? לא, אני יכולה להגיד רק שבכיפור האחרון אנחנו גרים ביישוב, מקום כזה מאוד קרוב וקהילתי וזה, אז שלחתי את שום, וגם את שמרה שלה הקטן, שום גם שהוא רק בכיתה א', הלכה וחזרה כזה מהבית כנסת וזה, ולבית, ודברים שאנחנו לא נותנים להם ביום יום, בגלל מכוניות ובטיחות והכל. היא הייתה באורות, הילדה על הגג העולם. מה, אני יכולה ללכת לבד אמא? אז אני אקח את כפיר ואני אשמור עליו, ואני זה, קודם כל זה שהיא הייתה סופר אחראית, ויש לה את זה והכל. כן, שום מושלם, מתנה. אבל את לא מבינה מה זה עשה לה, ולה ולכל ילד, גם שלב שכאילו הכי פחות בקטע ומתלהב מזה, כן. הם היו באורות. המקום הזה שאנחנו נותנים להם, את התחושה שהם מסוגלים, נכון. שהם יכולים בעצמם, שהם לא תלויים באף אחד, זה נותן להם לפרוח, וזה מביא אותם למקומות הכי גבוהים והכי יפים שיש, וזה חלק משמעותי ועיקרי בהורות שלנו, ואנחנו צריכים לזכור את זה, וזה חלק, שוב, אני שמחה שזה אחד מהערכים הכל כך מובילים אותנו, נכון. ובעסק שלנו, ובמה שפתחנו, ובדברים שאנחנו רוצים להעניק לילדים במוצרים ובכלים האלו, כדי לעודד ילדים באמת לעצמאות. אז נכון. איזה כיף שזה חלק מזה. לגמרי. אז נסכם, זהו, סיכמנו, אין מה לסכם, די. אנחנו נמשיך, נעצור את עצמנו, ונדבר על הנקודה הבאה בפעם הבאה. תודה רבה, היה לי כיף. היה כיף, כמו תמיד. נתראה בפרק הבא.